זה? יואו! מה זה? חגיבה, יאללה. ארכת רבה. איזה תפוקים אתם, יא אלוהים, אני מת אבל, לא, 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 לא יודע לדבר. יצאתי דותח אבל לא נגעתי, לא הסתכלתי, לא ראיתי, לא חשבתי. גבר אש. את הכוסית, לא? מיכל הכי יפה במדינת ישראל, אחי. אבל בקיצור, mission accomplished, זה מה שאני אומרת. חזרה למסיבת הרווקות.